אתם מאזינים להסקט של בית אביחי. שלום לכם ושלום לכם. אני ליאור טל שדה, והיום במקור להשראה נציץ לטקסט של רוברט נוזיק על מדינת שומר הלילה. מקור להשראה, ההסקט היומי של בית אביחי, שמגיש רעיון גדול באריזה קטנה. אתמול בערב ישבתי עם כמה חברים, ולמני, חבר עשיר במיוחד, נפל כרטיס האשראי על הרצפה. הרמתי את הכרטיס, אבל לא החזרתי לו אותו. והעליתי הצעה בחדר. מה דעתכם שנצא עכשיו לקניות כולנו עם כרטיס האשראי של מני? בהתחלה כולם חשבו שאני צוחק, אבל אחרי שהבהרתי שאני רציני, מני הרצין ודרש ממני להחזיר לו מיד את האשראי. אמרתי לו, רגע, בוא נעשה הצבעה ונראה מה כולם חושבים. מי חושב שזה צודק שניקח למני את האשראי ונצא למסע קניות? בכל זאת, למני יש מלא מני, ולנו הרבה פחות. רוב גדול של הנוכחים בחדר הצביע בעד. אמרתי לכולם שיש לנו רוב ולכן אין בעיה. מני התחיל לצעוק שאין לנו זכות לקחת מהכסף שלו ללא רשותו. ואנחנו ישבנו לו ברוגע. בטח שיש לנו. הנה, הרוב הצביע בעד. אז מה דעתכם? מותר לנו לעשות קניות על חשבון מני ללא הסכמתו? אני משער שהתשובה של 99% מכם תהיה שלילית. מה שאני מציע כאן הוא פשוט גניבה. ולשאלה האם רוב האנשים בחדר תומכים בכך או לא, אין כל משמעות. אז המקרה הזה כמובן לא באמת קרה, אבל המצאתי אותו וסיפרתי אותו כדי להמחיש את אחד הטיעונים המרכזיים של רוברט נוזיק. לקחת כסף בכפייה מאדם ולהעביר אותו לאנשים אחרים זו גניבה, גם אם יש רוב שתומך בכך. כך הדבר בסתם חדר, וכך הדבר במקרה של מדינה. רוברט נוזיק הוא יהודי אמריקאי שנולד בשנת 1938, היה לו דוקטורט מפרינסטון בגיל מוקדם, ולאחר מכן הוא הפך לאחד הפרופסורים הצעירים ביותר בהרווארד. בראשית דרכו נוזיק נטע לסוציאליזם, אבל בשלב מוקדם מאוד הוא שינה רדיקלית את עמדותיו. בשנת 1974 הוא פרסם ספר מקיף וחשוב בשם Anarchy, State and Utopia, שבו הוא למעשה מגיב לתורתו של ג'ון רולס, עליה דיברנו בשני הפרקים הקודמים. הספר של נוזיק נחשב לאחד החשובים ביותר שנחשבו בפילוסופיה פוליטית במאה האחרונה, והוא מהווה למעשה את הטקסט הפילוסופי המרכזי שבא להצדיק את התפיסה הליברטיאנית. תפיסה ימנית כלכלית שתומכת בצמצום דרמטי של מידת התערבות המדינה בשוק ובכלל בחיים שלנו. כמו הספר הקלאסי של רולס, באופן תמוה גם הספר של נוזיק לא תורגם לעברית. בהמשך חייו פרסם נוזיק עוד 5 ספרים, הוא בעצם הפך לאחד הפילוסופים הפוליטיים האמריקאים החשובים של המאה ה-20. נוזיק נפטר בשנת 2002. בנימה אישית בתחילת הפרק הזה אני רוצה לשתף אתכם, שלעיתים במקור להשראה אני מביא טקסטים שאני לא לגמרי מסכים איתם. זה נראה לי דבר חשוב וראוי להצליח להקשיב לכל קשת הדעות והאמונות, וגם לקבל השראה מאנשים שאני חלוק על דעתם. במקרה של נוזיק, חשוב לי לעשות גילוי נאות, להגיד שזה לא שאני לא לגמרי מסכים איתו, אלא מדובר בהוגה שאני רחוק מאוד מתפיסותיו. אבל דווקא לכן, אני מזמין אתכן ואתכם להקשיב לו יחד איתי, להקשיב הקשבה עמוקה ואמפתית, ולא מה שכינינו פה בעבר הקשבת בית דין שדה, כך שנוכל לשאול את עצמנו איפה אנחנו יכולים לקבל ממנו השראה, איפה אנחנו חלוקים עליו ולמה. אז כפי שמשתמע מהטיעון שאיתו פתחתי, נוזיק מעלה ספקות מוסריים עמוקים לגבי עצם החירות שלוקחת לעצמה המדינה להכניס את ידה לכיסו של אדם על מנת לממן אדם אחר. עיקר הטיעון שלו בעניין הזה מבוסס על צורת המחשבה הקנטיאנית, במובן הזה הוא בעצם מכניס לרולס במגרש הביתי שלו. כפי שדיסקסנו בקצרה בפרק 18 של מקור להשראה, עמנואל קאנט הראה שבסיס המוסר הוא שאסור להשתמש באדם אחר כאמצעי בלבד.
אדם הוא אדם. זאת אומרת שהוא לעולם גם תכלית בפני עצמה. הוא לא חפץ שאני יכול להשתמש בו לפי הצורך שלי. השימוש בקניינו של אדם ללא רשותו כאמצעי לרווחה של מישהו אחר, או כאמצעי לכל דבר אחר, הוא למעשה מעבר על הצו המוסרי הבסיסי ביותר. בואו נקרא ממש שורות ספורות מהספר של נוזיק באנגלית, ואז אני אתרגם בזריזות ובצורה חופשית לעברית. There are only individual people. Different individual people with their own individual lives. Using one of these people for the benefit of others uses him and benefits the others. Nothing more. Talk of an overall social good covers this up. Intentionally? To use a person in this way does not sufficiently respect and take account of the fact that he is a separate person, that his is the only life he has. נוזיק אומר, יש רק אנשים פרטיים, אנשים אינדיבידואלים שונים עם חיים אינדיבידואלים משלהם. שימוש באחד האנשים האלה לטובת אחרים משתמש בו ומועיל לאחרים, שום דבר מעבר לזה. דיבור על טוב חברתי כולל מחפה על זה. במכוון? להשתמש באדם בצורה כזו לא מכבד בצורה מספקת, ואף לא מתחשב בעובדת היותו אדם נפרד, ובכך שאלה הם החיים היחידים שיש לו. רולס אתגר אותנו להיכנס מאחורי מסך של בערות על מנת להחליט בצורה צודקת על חוקי הצדק ובהם על החלוקה הצודקת של העוגה הציבורית, של המשאבים שעומדים לרשותנו. דיברנו על זה בפרק הקודם, מי שפספס מוזמן להאזין. נוזיק משיב לרולס שאין עוגה ציבורית. זה שקר. כל מה שיש זה אנשים פרטיים בעלי ממון. לא משנה אם אתם מאחורי מסך של בערות או בלי מסך של בערות. ההכרעה לקחת בכפייה כסף מאדם פרטי כדי ליצור את העוגה כאילו ציבורית היא כבר הכרעה פסולה. אנחנו משתמשים באדם הזה כאמצעי בלבד. ובכך אנחנו עוברים על הכלל המוסרי הבסיסי ביותר. במילים אחרות, כשיש לך כסף לחלוקה, אתה יכול לשאול מהי הדרך הצודקת ביותר לחלק אותו. מהם הפערים שאתה רוצה לחיות איתם, ואיזה פערים נראים לך מוגזמים. אבל אם מלכתחילה אין לך כסף לחלוקה, אז על מה בכלל הדיון? מה הכוונה שואל נוזיק בפערים צודקים? הוא לוקח לדוגמה עבור הטיעון הבא את שחקן הכדורסל וויל צ'מברליין, שהיום כבר פחות מוכר, אבל אפשר לחשוב על ג'ורדן או על יוקיץ' או על לברון ג'יימס או כל שחקן שאתם אוהבים, ואם אתם לא מתחרים לכדורסל, אז תחשבו על כוכב בכל תחום שמהווה גורם מרכזי לכך שאנשים קונים כרטיסים ובאים לראות את המשחק. נוזיק אומר ככה, תדמיינו שבזמן קניית הכרטיסים יהיו ממש פיזית שתי קופות. קופה כללית וקופה פרטית עם השם צ'מברליין עליה. כל מי שקונה כרטיס ישלשל סכום מסוים לקופה הכללית וסכום מסוים לקופה צ'מברליין. האם מישהו מאיתנו מעלה על דעתו שזה יהיה בסדר להחרים את קופת צ'מברליין כי היא גורמת לו להתעשר ויוצרת פערים לא צודקים? אם אדם החליט בצורה חופשית וריבונית לתת מכספו לצ'מברליין, באיזו זכות אנחנו יכולים להגיד שהתוצאה של זה נראית לנו לא מגניבה מבחינה חברתית, אז ניקח את הכסף. מותר לי לעשות עם הכסף שלי מה שאני רוצה. אם אני לא רוצה שצ'מברליין או מדונה או כל כוכב אחר יהיה עשיר, אני בהחלט יכול לא לתת להם את כספי. וכך גם חברות הפרסום וחברות ההפקה, אף אחד לא חייב לתת להם כסף. אבל אם החלטנו לתת להם, אז האם אפשר אחרי זה להגיד, נראה לי שזה יוצר פערים גדולים, בוא ניקח להם את מה שאנשים נתנו להם ברצונם החופשי, ואז נחלק את זה לאנשים אחרים?
קניין מוצדק הוא קניין שהושג ברכישה רצונית או בהעברה רצונית, אומר נוזיק. אם החלטתי לקנות משהו, אם החלטתי לתת מכספי למישהו, כולל להוריש את כספי אחרי מותי, הנה קניין מוצדק. כל דבר אחר איננו ניתן להצדקה. מיסים, למשל, שמוטלים על עבודתו של אדם, הופכים למעשה חלק מהעבודה שלו לעבודת כפייה. כאילו, אומר נוזיק, עשרות אחוזים מעבודתי נכפו עליי. בשונה ממס מצומצם כזה שנועד לתת לי שירותים שאין לי דרך לצרוך בצורה פרטית. אני יודע, כבישים, ביטחון, מוצרים ציבוריים. מעבר לזה, מיסוי הוא תהליך של גזל בסמכות, של הוצאת אדם לעבודות כפייה. תראו, צדק פשוט איננו ניתן למדידה על פי התוצאות, אומר נוזיק. אי אפשר לבדוק את השורות התחתונות ולשאול האם זה צודק או לא. צדק מודדים על פי התהליך. אני לא מודד האם זה צודק שיש לך כך וכך כסף. אני מודד איך השגת את הכסף. רולס אמר לנו שיש גורמים מקריים שיוצרים מצב חברתי מעוות ולא צודק. ולכן הוא חשב שעל החברה לתקן את העיוותים האלה. אז הנה אומר נוזיק, בואו ניקח מקרה כזה ונחשוב עליו. דמיינו מצב שבו באופן מקרי, מישהי, נקרא לה יהודית, נולדת עם יכולות שכליות גבוהות מאוד. יש לה IQ יוצא דופן לטובה. ואדם אחר, נגיד שימון, נולד עם יכולות נמוכות, ויש לו IQ נמוך בהרבה מהממוצע. עכשיו, בואו נדמיין שמדענים המציאו מכונה שיכולה לשאוב ולהשתיל IQ. המכונה הזאת לא יודעת לייצר IQ יש מאין, אבל היא יכולה לשאוב IQ מיהודית ולהשתיל אותו בשימון, וכך לצמצם את הפער המקרי והלא צודק שנוצר ביניהם. האם מישהו מאיתנו היה מעלה על דעתו להגיד שהדבר ההוגן הוא לקשור בכפייה את יהודית למכונה ולשאוב ממנה IQ ולהפוך אותה לפחות חכמה וככה לצמצם פערים? בהנחה שכולנו משיבים בשלילה לשאלה הזאת, אני מקווה לפחות, נוזיק שואל אותנו אם כך, מדוע לשאוב מאדם את כספו נראה לנו הוגן יותר? אם אתם רוצים לצמצם פערים, אומר נוזיק, תשכנעו את העשירים לתת לאלה שיש להם פחות. אל תשתמשו במפלצת הכוח שקרויה מדינה כדי להכריח אותם. החירות, ממש בהגדרה שלה, אותה חירות שגם רולס קיבל בתור חוק הצדק הראשון שקודם לשאר החוקים. החירות מייצרת אי שוויון משמעותי. פשוט כי אנחנו שונים אחד מהשני, ואנחנו עושים דברים שונים עם החירות שלנו. ולפיכך המצב הזה של אי שוויון משמעותי, הוא מוצדק גם אם הוא לא נעים תמיד. המסקנה מכל מה שאמרנו עד כאן היא ברורה. מדינה מינימליסטית. לא עד הקצה, לא אנרכיה שתפגע בסופו של דבר בכולם, ולא תאפשר קיומם של תהליכים צודקים, לא תאפשר להגן על אנשים מגנבים ורמאים, לא תאפשר לדאוג למוצרים ציבוריים הכרחיים. אבל מדינה מינימלית, כזו שמכונה לעתים בספרות מדינת שומר לילה. מדינה שמספקת לנו הגנה, הגנה נגד אלימות, נגד הונאה, נגד גניבה, מדינה שעוזרת לנו לאכוף את החוזים, מדינה שמספקת את אותם שירותים הכרחיים, מוצרים ציבוריים, וזהו. תפקידה של המדינה הראויה הוא להתערב כמה שפחות ולא כמה שיותר. לשמור על מרחב חירות לכל אחד ואחת מאיתנו, ולאפשר לנו לממש את רצוננו החופשי. What I am and who I need not be.
הספר של נוזיק שמתוכו קראנו, Anarchy State and Utopia, יצא בהוצאת Blackwell. תודה לניר לייס ודניאל מאורר על עיצוב ועריכת הסאונד, לפרד שפירה רוזנברג על ניהול התוכן ולטלי בס על ההפקה. לשרון גיניג בבינו קריאם דלויה ואושר בן יהודה ממחלקת הפרסום והשיווק, למתן חיים ניב וגולברג ונחום חייזדה ממחלקת הדיגיטל, לאייל לויט מנהל מחלקת הפקות ולדוקטור דויד רוזנסון מנכ"ל בית אביחי. אני ליאור טל שדה על הכתיבה, העריכה וההגשה. אני מודה לכן ולכם על ההאזנה, השיתופים, הפידבקים וכל מה שאתם עושים ברצונכם החופשי ללא כפייה של המדינה. אני מאחל לנו שילובים מעניינים בין רולס לנוזיק. מחר במקור להשראה, ביקורות מכיוון קהילתני על התפיסה של רולס וצלילה קלה לתפיסה של מייקל וולצר. נשתמע.